היפופוטם. או, שבת שלום. איזה כיף שאתם איתנו, כי אין מה לראות בטלוויזיה בשישי ובשבת, רק תוכניות בערבית וחדשות של אתיופים. יא, איך אני אוהב הפקות של הרשות השנייה, תיבת תעודה וכאלה. שואלי, מה אתה עושה? אסור לעשות מרשמלו על נרות השבת. וגם אסור... נתתי סתם את הפה שלך, שטינקר. תלשין, פיתה, תלשין, זה עוזר להתקדם בחיים. שואלי, אתה הפלצת על נרות השבת? זה לא יפה להפליץ על נרות השבת, זה לא יפה גם באופן כללי. אם הייתי יודע שתתחיל לשיר, לא הייתי עושה את זה. אחרי דבר כזה היום תישרף בגיהינום. יא, איך אני אוהב להישרף בגיהינום. רגע, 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 מה להישרף? איזה דרגה הקביעות? ככה. לילה, תוציאי לי את הכיפה מהבוידם. לשואל יש מכסה. שום מכסה, זה ליתר ביטחון. אני דתי ולא עשיתי שום דבר רע. שואלי טיפשון, בשביל להיות דתי לא מספיק לחבוש כיפה. יש המון מצוות שצריך לקיים. לא, לא, אני לא בעניין של המצוות. אני בעניין של לא להישרף בגיהנום. כדי להיות דתי צריך לקום מוקדם בבוקר, ואם נסעת בשבת אז תשלם ביוקר. אסור לגנוב, אסור לינוף, אסור אפילו רצח. ומוכרחים לקרוא את כל ההגדה של פסח. אבל בלהיות דתי יש גם דברים טובים. בבית הכנסת מקבלים חינם קצת מלוח, וגם אם את מקעולה תמצא שטוח פתוח. ומסביעים לכנסת על רקע דתי, צריך לעבוד מאוד קשה כדי להיות דתי. כמעט שכחתי, הרי הגיע הזמן ל... ילד מדבר על משהו! דני אמר שאימא שלי לסבית, ואני לא יודע מה זה לסבית, אז אמרתי לו שאימא שלי הוא לסבית, אז הוא הרביץ בי עם הקל, כי אני חלש ממנו. חיימים. פידה, פידה, פידה. אמן, אמן, אמן. שואלי! כל הכבוד שהפכת דתי. למרות שאתה יודע שאם אין אלוהים, סתם בזבזת את כל החיים שלך. איזה דתי? אני מנסה לעשות פולסא דנורא לפיתה השטינקר, שיחטוף צרחת. יא, איך אני אוהב שאלים! להתראות! להתראות! דעים נוספים תוכלו למצוא בפליקס.co.il/היפופוטם.